שים לב, לא שברת פעם אחד, פעם שנייה, אין לך מה לעשות. שברת, אז אתה עושה גם פעם שנייה. מובן? ריכוז, יכול למצוא כאן. שתי, זה 12 צ'ק! לא שמעת? אוקיי. בוא גל. שמאל קדימה. ריכוז. עכשיו שים לב, יכול להיות חצי שבר בפנים. אבל זה לא נשבר, זאת אומרת, יהיה לך יותר קל. נכון? או שניתן לו עם שמאל לנסות. נעשה עם שמאל. תתרכז. ריכוז. צ'ק! אוקיי, מוכן? לא לשפשף. אם אתם ככה משפשפים, זה לא נשבר. פנימה להיכנס, עמוק. צ'ק! אוקיי, אז... רילקס. אוקיי, קדימה, יאללה.